אתה יש לך חברה? לא, לא, אין לי חברה. מה זאת אומרת? למה? כי לא, מה זה? ביישן, אתה ביישן, נכון? אתה ביישן כזה, מה? אני לא בקטע של בחורות. יא חביב אלבי! וואי וואי וואי! אופה אופה! בוא נה, נראה לי עלינו על סקוף. תגיד רגע, מישה. כן. יכול להיות שאתה, מה שנקרא בשפת הסלנג, הומוסקואל? היה ערמומי הממזר. לא, אני גיי. רגע, מה זה גיי? זה מתחנגל, מה זה גיי? סליחה, זה מאוד מאוד פוגע. זה גם מאוד מאוד כואב, אני אומר...